מה את שואלת בעצם? מה השאלה? שאלה, למה אנחנו כל כך נאחזים באמונה שרע זה כל כך רע וטוב זה כל כך טוב? כי אולי אם נבין את הנושא, אז אולי האחיזה במה שאני חושב בשיעורה, אולי תהיה קצת פחות חזקה. אז בשביל זה צריך להבין... בשביל זה צריך להבין... קודם כל, מה זה טוב ומה זה רע, בעיקרון. מה זה טוב ומה זה רע? טוב זה... לך, לך. מה טוב לך? כשזה מה שאת רוצה. כן, אני רוצה. מה לא טוב לך? כשאת לא רוצה. נכון. את בטוחה שאת זה את לא רוצה, ואת זה את רוצה. זה לא יש... רגע, חכי. קודם כל, מה זה טוב ורע? טוב ורע פירושו, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. את בטוחה שאת זה את לא רוצה, ואת בטוחה שאת זה את כן רוצה. לכן אני בטוחה שזה טוב, אני בטוחה שזה מה, זה כל הסיפור. עכשיו, למה אני בטוחה שאת זה את רוצה ואת זה את לא רוצה? זה הבנת את כאן? כן. מה הבנת? הבנתי שטוב זה מה שאני רוצה, מה שלא טוב זה מה שאני לא רוצה. ולכן, כל דבר שאת חובה, שאת רוצה אותו, את חושבת שהוא טוב. כל דבר שאת לא רוצה אותו, את חושבת שהוא רע. זהו, עכשיו השאלה היא, זה למה אני חושבת שאת זה אני רוצה וזה אני לא רוצה? דוגמה, אם מישהו בלי לך סוכריה, את חושבת שאת רוצה, זה טוב. אם מישהו בלי לך מכה, את חושבת שאת לא רוצה, זה לא טוב. למה אני חושבת שאני רוצה את זה ואני לא חושבת ש... למה שמישהו יביא לי סוכריה, אני חובה שאני רוצה, ולמה אם מישהו מביא לי מכה, אני חובה שאני לא רוצה? זאת בעצם השאלה. מה השאלה? תסבירי. למה אם מישהו מביא לי סוכריה, למה אני חושבת שזה טוב? למה את חובה שאת רוצה? אמרנו, למה את חושבת שזה טוב? כי את חובה שאת רוצה את זה. אז מה השאלה? למה את זה היא רוצה ואת זה לא רוצה? לא, למה... עוד פעם, את אומרת זה טוב, זה רע. כן. למה את אומרת זה טוב, זה רע? כי את זה את רוצה ואת זה את לא רוצה. זה את מרגישה שאת רוצה, ואת מרגישה שאת לא רוצה. לכן את אומרת, זה טוב זה רע. עכשיו, השאלה הנשאלת היא, למה אני חובה? למה אני אומרת שאת זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? תשובה, כי את זה אני מרגישה שאני רוצה, וזה אני מרגישה שאני לא רוצה. לא, זה נכון. שרן, חכי. למה אני מרגישה ככה? יש לי שאלה. זאת השאלה שאני רוצה להעלות. חכי, חכי, חכי. בעניין ש... כאילו, הבעיה שלי אישית, באופן אישי, זה שהתפיסות האלה כל כך מושרשות ש... עזבי אותך, את לא אמורה, את לא אמורה להוציא שום תפיסה מהראש שלך. את אומרת, תתרכזי, תתרכזי. את לא סובלת מהתפיסות. את חושבת שאת סובלת מזה שיש לך תפיסות מושרשות. אבל הסיבה שאת סובלת, זה בגלל שאת חושבת שאת סובלת בגלל שיש לך תפיסות מושרשות. את לא סובלת בגלל שיש לך תפיסות מושרשות. את סובלת בגלל שאת לא מבינה את התפיסות המושרשות. את לא אמורה שום תפיסה מושרשת להוציא אותה. את אומרת, איך אני אוציא אותה? זה מושרש. אני סובלת בגללה. תשובה, את לא סובלת בגלל התפיסות המושרשות, ואת גם לא צריכה להוציא אותם. את צריכה להבין אותם. מה הבנת? את מניחה ש... אני מניחה שאני סובלת בגלל ש... אני חושבת שיש לי תפיסה כזאת או אחרת, אבל אני מניחה שזאת הבעיה שלי. ואת גם מניחה שאת לא יכולה, כי זה קשה, נגיד. אז אני אלך בעוד יותר גדולה. מה אני מסביר לך, שמה האמת? שאני אומר... שאני צריכה להבין את ה... תפיסות. אין שום בעיה בשום תפיסה, כל תפיסה זה טוב. אין שום חיסרון בשום תפיסה, רק צריך להבין את התפיסה. אז למה אנחנו בעצם... אז למה אנחנו בעצם צריכים לקחת איזשהו דבר, נגיד, יש איזשהו דבר בי, נגיד, שאני חושבת שאולה, נגיד, אז למה אני צריכה, אם אני שואלת למה זה באמת רע, ואני נגיד שואלת אולי ההפך נכון, אז למה עושים את זה בכלל, כאילו אם אין בעיה בתפיסה הזאת? כי את חושבת יש בעיה בתפיסה הזאת. את אומרת זה רע, דוגמה. אז אם את חושבת שזה טוב, שאת אומרת זה טוב וזה רע, אז את לא צריכה בכלל שום דבר. אבל את באה אליי ואומרת לי, תראה, אני אומרת זה טוב וזה רע, ורע לי מזה שאני אומרת זה טוב וזה רע. מה לעשות? אני אומר לך תשובה. שאלי את עצמך, למה אני אומרת זה טוב וזה רע? כי אם תשאלי את עצמך, למה אני אומרת זה טוב וזה רע, זה יביא אותך להבנה שזה שאת אומרת זה טוב וזה רע, זה בסדר. אז את לא תשאלי יותר, למה אני אומרת זה טוב וזה רע? מה הבנת? מי רוצה להסביר? כאילו, אני חושבת שאני
רוצה להסביר? כן. יש לך תפיסה שזה טוב וזה רע. עכשיו, בגלל שאת באה עם השאלה לכאן, אוקיי, כבעיה היא מציגה את זה. כן, אז יש פה בעיה, אז לכן את צריכה לבדוק את זה. אם היית אומרת, אוקיי, אני רואה שזה רע וזה טוב, אבל אין לי בעיה שאני רואה או בוחרת לראות שזה רע וזה טוב, אז לא הייתה לך שאלה. אבל בגלל שבתוכך יש אי נוחות ומשהו חסר שם, מזה שאת מרגישה שזה רע וזה טוב. לכן את צריכה לעשות את החקירות האלה, את החפירה הזאת, כדי שלא תהיה לך בעיה שאת אומרת זה רע וזה טוב, תחי לי את זה. יש תפיסה של רע ויש תפיסה של טוב. עכשיו את אומרת, לא, לא טוב לי עם זה שיש לי תפיסה של רע. אז את אומרת, אבל אם התפיסה הזאת היא טובה בכל מקרה, אז למה אני צריכה בכלל לשאול שם, אם זה טוב וזה טוב? את צריכה לחקור, כי לא טוב לך עם זה. זה כאילו נשמע אבסורד, רגע, אם זה רע, אז למה שיהיה לי טוב עם זה? כי אם את תביני את המציאות ומה יש שם בשורש, אז לא תהיה לך שאלה שם למה את רואה את זה כטוב ואת זה כרע. אוקיי? את לא תבואי עם זה כבעיה, אבל את אומרת, רגע, יש בתוכי משהו רע, אני רוצה לבדוק אותו. והוא אומר לך, אבל אין בתוכך משהו רע, זה בסדר שיש משהו במרכאות לא מושלם, כן? זאת אומרת, לא, אבל זה לא בסדר. אם זה היה בסדר, מבחינתך לא היית שואלת. אבל בשביל להגיע למקום הזה של להכין את המקום שרע במרכאות, כן? לא שלא היית שואלת, לא היית חובה שזה חסר, שלא היית חובה בעיה בזה שיש חיסרון. לא היית חובה חוסר שלמות. שאני לא ניסחתי את השאלה, נכון, אני לא יודעת. אני אסביר לך, תתרכזי, תתרכזי. מישהו נותן לך סוכריה, את שמחה. מישהו נותן לך מכה, את לא שמחה. עד כאן הבנו? כן. ושתי אפשרויות. או שטוב לך עם זה, במרכאות. למה במרכאות? כי זה לא טוב ורע רגיל, זה טוב אחר. תראי, את אומרת, מכה זה רע, סוכריה זה טוב. בסדר? עכשיו. או שטוב לך עם זה, שאת חיה בתפיסה של טוב ורע, או שרע לכם זה שאת תפיסה של טוב ורע. אבל בעצם, כל מה שאירה מתכון שהתחושת חיסיון עצמה, היא נובעת מההפרדה של הטוב והרע. נכון, חכי. חכי. יש ככה, יש בעולם של הטוב. אז תאר שזאת הבעיה. איך אני כבר לחשוב על זה שזה לא בעיה? יש בעולם שלנו טוב ורע. יש. עכשיו, יש משהו נוסף, שהוא לא טוב והוא לא רע. איך אתם רוצים שנקרא לו? ירח מרובע. יש דבר כזה? לא. בוא נקרא לו ירח מרובע. סתם, בוא נקרא לו לא ידוע. הוא לא טוב, הוא לא רע, אז מה הוא? לא יודעים. בסדר? יפה. עכשיו, לא טוב ולא רע. עכשיו תסתכלי. את אומרת זה טוב וזה רע. עכשיו יש שתי אפשרויות. כשאת אומרת זה טוב וזה רע, האם תוך כדי שאת אומרת זה טוב וזה רע, האם את יש לך גם את הלא טוב ולא רע או לא? אם יש לך גם, אם כשאת אומרת זה טוב וזה רע, בו זמנית בתוכך את חובה גם זה טוב וזה רע, אבל את גם חובה לא טוב ולא רע. אם יש לך את זה, את לא צריכה שום דבר. אין לה שום. לא יודע אם נכון לך. את לא יודעת, את יודעת, היית שם? אבל אם אין לך את זה, אז מה קורה? אז את מתלוננת. למה אני אומרת זה טוב וזה רע? למה אני אומרת זה רע? למה אני אומרת זה טוב? למה אני לא אומרת הכל טוב? למה אני אומרת זה רע? שאלות. אז אני אומר לך, תקשיבי, תשאלי את עצמך, למה אני אומר את זה טוב, למה אני אומר את זה רע, ובסוף זה הביא אותך, שאתה יודע, תגידי זה טוב וזה רע, את לא אמורה להתנתק מזה, אתה רק בסוף תסתכלי על זה טוב וזה רע, מפרספקטיבה של לא טוב ולא רע. מה הבנת? הבנתי שאני בעצם, אם אני אומרת שזה טוב, אז אני לא אמורה לשנות את התפיסות עצמן, אבל אני בסופו של דבר לא נגיע למצב, שאוקיי, אני אגיד זה טוב וזה רע, אבל כאילו כרגיל, בפנים, כרגיל. אבל בפנים כאילו, בפנים בחוץ לא משנה כבר, יהיה לך עוד משהו נוסף, אל תגידי בפנים, גם בחוץ, יהיה לך עוד משהו נוסף. אבל יהיה לך משהו נוסף שזה ייתן לי כאילו שוויון. שלא יציק לך. אוקיי. עכשיו בואי נחזור, הבנת? יש לי, רגע, חכה, תמתין, את הבנת? כן. מה קשה לך? זה טוב, זה רע, סבבה, לא צריך להשריש את זה, לא כלום. לא רק שלא צריך להשריש את זה, אלא
שאם תשרישי את זה גם יהיה לך רע, בסדר? גם אם תצליחי להוציא מהראש שלך את הטוב הרע, גם יהיה לך רע, יהיה לך מסיבה אחרת. ודבר נוסף, את גם לא אמורה להוציא את הטוב ואת הרע. מה שכן, חסר לך משהו נוסף. בתפיסת המציאות שלך, את יודעת שזה טוב וזה רע, אבל את לא יודעת מה היה לפני הטוב והרע. את יודעת שזה אני וזה לא אני, אבל את לא יודעת מה היה לפני כן. ככל שתבין יותר טוב מה לפני כן, ככה תסתכלי על הטוב והרע מהפרספקטיבה של לפני כן. ואז לא תצטרכי לשאול מה לפני כן. כשאני אומר, אתה אומר זה טוב וזה רע. למה אתה אומר זה טוב? למה אתה אומר זה רע? מה זה פירוש למה? תבדוק מה היה לפני כן. אתה אומר זה טוב? מה היה לפני כן? מה הניע אותך להביא את זה? אתה אומר זה רע? מה היה לפני כן? בעצם כשאתה שואל למה אני אומר זה טוב, למה אני אומר זה רע, אתה בעצם מגיע למה שהיה לפני הטוב והרע. ואז אתה אומר זה טוב וזה רע, רק שאתה מבין מה לפניכם. ואז אתה חווה את הטוב הרע אחרת. עכשיו, אתה חווה בעצם את כל המסלול. נכון, נכון. עכשיו, בואו נחזור לעניין אחר. בן אדם אומר זה טוב וזה רע. אתה מבין? בן אדם אומר זה טוב וזה רע. למה אומר זה טוב וזה רע? כי את זה הוא רוצה, כי את זה הוא לא רוצה. למה את זה הוא רוצה ואת זה הוא לא רוצה? כי את זה הוא מרגיש שהוא רוצה ואת זה הוא מרגיש שהוא לא רוצה. עכשיו, הנושא פשוט. השאלה היא האם אתה מאמין למה שאתה מרגיש או לא. זאת השאלה. זאת אומרת, אני מרגיש שאני רוצה את זה, אבל האם זה אומר שאני באמת רוצה את זה? אני, כי אולי אני לא רוצה את זה, ורק גרמו לי להרגיש שאני רוצה את זה. או לדוגמה הפוך, אני מרגיש שאני לא רוצה את זה, אבל האם אני באמת לא רוצה את זה? אולי אני רוצה את זה, ואני גורם לעצמי לשכוח שאני רוצה את זה, ואני גורם לעצמי לחשוב שאני לא רוצה את זה. יכול להיות. זה מה שאני טוען. אני טוען שכל מה שקורה בעולם, זה אתה רוצה את זה, ואתה רק גורם לעצמך לחשוב שאתה לא רוצה את זה, אבל זה רצונך בכלל. אז מאיפה הרגשה הזאת שאני מרגישה שזה טוב לי וזה פחות טוב? מתוך הרצון האישי שלך. שמה הוא אומר? את, יש שתי תשובות. תשובה, יש כמה תשובות. אחת מהתשובות היא שאת כאלוהים רוצה שאת X לא תרצי. את הדבר ה-X הזה, ואני כאלוהים רוצה כן לרצות את הדבר ה-Y הזה. את כאלוהים רוצה שירביצו ל-X, ושבזמנית X לא ירצה את זה שמרביצים לו. את רוצה את זה שיהיה בן אדם כמוך, שלא ירצה את מה שקורה לו, ושיקרה מה שקורה לו, למרות שהוא לא רוצה את זה. מי רוצה את זה? את. אבל את אומרת, אבל לא זוכרת שרציתי את זה. לא, אבל השאלה, אוקיי, בסדר. נכון, נכון, אומרת, אבל לא זוכר לי שרציתי את זה. תשובה, תסתכלי מספיק עמוק פנימה, מי אני, מי אני, מי אני. אז אני הראשון, אם אני הראשון, אז אני רוצה את הגולה. לא, בסדר, זה אני מבינה. וזה הפרספקטיבה מסוימת, כי זה קשור לשאלה מי ברא את הרצון של אלוהים. כי יש פרספקטיבה שאומרת שגם אלוהים לא רצה שום דבר. יש עוד פרספקטיבות. כן. אני שואלת שאלה לגבי הרגשה, איך זה שאני מרגישה שאת הספר הזה נגיד אני רוצה ואת הספר הזה אני לא רוצה, אוקיי? או את החולצה הזאת אני רוצה ואת החולצה הזאת אני לא רוצה, אוקיי? אוקיי? אז מה השאלה? השאלה היא מה גורם לי להרגיש שאני רוצה את זה ולא רוצה את זה? הרצון שלך כאלוהים, את כאלוהים רוצה לגרום דווקא לגרום לעצמי דווקא לרצות את לא. זה לא, את כאלוהים שזה הכל, עד כשלם, רוצה לגרום לצמצום X שאת זה הוא ירצה ואת זה הוא לא ירצה. ושהוא גם מתבלבל ולא יהיה מרוצה מזה וישאל שאלות וכו'. אוקיי. ומה הסיבה שאני כאלוהים רוצה דווקא את הווריאציה הזאת? שאני ארצה ככה וככה? לא שאני, שאני המצומצמת. שאני המצומצמת וירצה את זה ולא ירצה את זה? זה בעצם חוזר לשאלה למה יש נפרדות. ולמה נפרדו בצורה כזאת טובה? בסדר, אבל אני רוצה להבין ספציפית את הדבר הזה. אז עניתי לך. בשביל זה את צריכה להבין למה בכלל יש רצון. את אומרת למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, כאלוהים. אבל למה בכלל יש רצון? למה בכלל איך אני רוצה, אריכל? לא רואה את זה הבנתי. את מבינה איך לאלוהים יש רצון? לאלוהים לא יכול להיות רצון, כי לא יכול להיות שיהיה רצון. כי יש ישות אחת, יש ישות אחת שלא יכול להיות שמאחד יהיה רצון, כי רצון זה כבר שתיים. בכלל צריך להבין איך נוצר הרצון של אלוהים. אם לא תבין איך נוצר הרצון, איך תבין איך נוצר לו הרצון לזה ולזה? לכן זה מגלגל אותנו לשאלה אחורה. את זה הבנו?